ראשית, חבר'ה, חלקכם אני מניח ראיתם את זה כבר בדרך, אבל אם תסתכלו לשיא הפסגה פה, לידינו רואים שם הקצה של בית, בניין. זה בית היערן. יש כאן יערן שגר פה. אבל הסיפור הולך אחורה, עוד לפני... כן. הולך לאחור לתקופה שרמת הגולן עוד לא הייתה בידינו, ודרוזי ממג'דל שמס משתף איתנו פעולה ומרגל לטובתנו. עד שהוא מרגיש מתישהו שהוא נמצא בסכנה, הוא מרגיש שיודעים, הוא מרגיש שעוקבים אחריו, והוא חושש לחייו, והוא מבקש שנעזור לו. ואנחנו לוקחים את כל... איכשהו בדרכים לדרכים מצליחים להביא את כל המשפחה שלו לכאן. הכפר הדרוזי בית ג'אן שם ממול, בקושי רואים אותו, תכף נתייחס אליו גם כן לחוד. בעצם מביאים אותם לכאן, בונים את המבנה הזה של בית היערן, משכנים את המשפחה פה. והוא משמש כיערן של קרן קיימת פה באזור הזה, עד שהסורים לא מוותרים לו. הם מאוד כועסים עליו על זה שהוא ריגל עבור מדינת ישראל, והם שולחים דרוזי מקומי, שכנראה הוא ריגל עבורם, לנו היה שם, עליהם היה פה. והוא רוצח אותו. הוא רוצח את הבחור ממג'דל השמס, ומי שנשאר פה אחר כך זה בעצם המשפחה שלו, הבן שלו גדל והופך להיות היערן פה באזור הזה, וזה הסיפור של המבנה שם ושל היערנים כאן. זה היה בסוף שנות ה-50, תחילת ה-60. אוקיי, אז זה הסיפור שהתרחש פה. ממול אנחנו רואים את בית ג'אן, שזה, הוא על מדרון, על גבעות, אז יש לו גבעים שמ-6,700 ועד 900 מטר גובה. ובחלקים הגבוהים שלו זה 900 מטר, חוטף שלג כל שנה. הוא כפר דרוזי די גדול, אנחנו מדברים פה על עיירה בעצם, על 12,000 תושבים. שאגב, השם ג'אני, בטח יש פה חבר'ה שיודעים ערבית, מה שאני הצלח לי לדלות מה... שזה איכשהו, המילה ג'אן מייצגת כמות נכבדת של גינות, גנים שיש שם, ג'אן גן. לא יודע אם זה נכון לגבי, יש פה, יוסי, אתה יודע ערבית? יש משהו בזה? כן, לא יודע. אוקיי. על כל פנים, בית ג'אן שמה? בית ג'אן, הייתי אומר שהוא נמצא בסכסוך צמידי עם מדינת ישראל דרך החברה להגנת הטבע, שזו חברה ממשלתית. הוא רוצה להתרחב, הוא רוצה להקים עוד מבנים, הוא רוצה לסלול דרכים, הוא רוצה מטעים נוספים וכו' וכו'. וזו שמורת טבע, ולתוך שמורת טבע אנחנו בדרך כלל לא מכניסים דברים מהסוג הזה, וכל הזמן יש סכסוך, המדינה לא יודעת לפתור אותו משום מה, יכול שצריכה להקצות להם איזשהו שטח יותר גדול, לא יודע, אני לא מתערב בזה. מה שבטוח, שהם הולכים לפי הקו של מה שלא נותנים לנו, אנחנו יכולים לקחת. והנה, אתם רואים פה מטע קטן, חלקה קטנה של מטע, שלפני שנתיים היא לא הייתה פה. זה אני זוכר בוודאות. הייתי פה עשרות פעמים, ורק שנה שעברה ראיתי את זה פעם ראשונה. מה נטו פה? זה עץ נשיר, אני יודע, כל החלקה פה. אתם תראו גם בהמשך הכנה לנטייה של חלקה נוספת, ואתם תראו שיש פה, ששם למטה יש... אנחנו מגיעים אלה בכלל, איך הם מגיעים? יש דרכים, זה בית ג'אן. על האדמוניות. על האדמוניות. יש פה הרבה דרכים, דרך אגב. הדרך הזו שעולה לשם ממשיכה הלאה, יש דרכים שיוצאות משם, ואנחנו, דרך אגב, אני כבר אומר את זה, הקטע הבא, אנחנו לא נחזור לשביל, חרגנו טיפה, אנחנו נחתוך אליו, ולמעשה נעלה על דרך. שני קילומטרים הבאים שלנו יהיו על דרך. אחר כך נחזור שוב ללכת על שביל, אבל יהיה לנו דרך, הנה רואים אותה שמה, בהמשך. על כל פנים, הדרך הזו תהלך לנו בין המטעים והקרמים, הם מגדלים פה קרמים. עכשיו, דרוזים הרי לא מתעסקים ביין, הם גם כן נחותים, אבל זה כנראה, זה ענבי מאכל. אז יש פה כל מיני דברים, הם גם בחלק מהגדרות שלהם שיפצו כל מיני מכשירים ישנים מחבלי כביסה, הם, לא חבלים, איך קוראים למתקן הזה שתולים עליו את הכביסה? שפותחים אותו. מתלה כביסה. ודרך תנורים ומקררים וכל הדברים אחרים. אז זה הכפר הדרוזי בית ג'אן. אגב, אנחנו גם נעצור לדקה, שתיים, שלוש, ליד אנדרטה של חייל דרוזי שקיבל צל"ש. נעצור לידה. זה יהיה רגע לפני שנעזוב את הדרך. לפני שנחזור ל...